לקחת כל שיר נתון או כל קטע ולהושיב אותו לפי ה-BPM בתוך התוכנה. זה נורא פשוט. בגדול, לצורך הדוגמה, אני פשוט אקח פה שיר, נגיד את זה, נזרוק אותו על הערוץ, ומה שקורה, שאבלטון פשוט מנתחת את השיר, אם נסתכל, היא סימנה לי כבר warp markers לאורך כל הדרך, היא המרה לי על BPM לפי דעתה, וכל זה בעצם קורה בגלל שבתפריט תחת preferences, אפשר לראות שבלשונית record warp launch, יש auto warp long samples. אם אני אכבה את זה, אז פעם הבאה שאני אשים שיר, זה לא יסמן לי את כל ה-warp markers האלה. לצורך ההדגמה אנחנו נשאיר את זה רגע דולק, ונראה איך מסתדרים מפה. אחרי ששמתי את השיר, אנחנו יכולים לשמוע אותו. הוא נשמע כרגע מאוד מאוד לא טוב, מהסיבה הפשוטה שכתוב שהשיר הוא 150 BPM, ואנחנו 120 BPM בשלב זה. אם נשנה את ה-BPM, אז זה יישמע כבר יותר סביר, עדיין לא מושלם. הנה, עכשיו נשמע. זה כבר נשמע יותר טוב, אבל בעצם אם נפעיל את הקליק, אנחנו נוכל לראות שזה לחלוטין לא בקצב. שני דברים הייתי מהמר כאן לפי ההרגשה שלי. א', הספירה מאוד מהירה, ובגלל זה אני מציע שאבלטון, במקום להחליט שזה 149, יתחלק את זה לשניים. משהו יותר בסביבות 75, ואם נשנה פה, עכשיו זה כבר יישמע יותר סביר. השלב הבא יהיה פשוט למצוא את הוואן היחסי, כלומר, אם אנחנו במשקל של 4/4, אני פשוט צריך למצוא איפה זה ה-1, 2, 3, 4 של הקטע הבא. אז בואו נקשיב קצת ונראה איפה זה נמצא. נלך קצת אחורה. יפה. הנקודה הזאת פה זה בדיוק איפה שמתחיל השיר. זה וואן מושלם מבחינתי, עם מספור, זה 1, 2, 3, 4. וכל מה שנשאר לי לעשות זה לבחור את הנקודה הזאת, לעשות כפתור ימני וסט 1.1.1 כאן. ועכשיו זה יהיה מושלם עם הקליק שלנו. הרבה פעמים חשוב לבדוק שבעצם כל הדבר הזה קורה כמו שצריך, כלומר שזה באמת שומר על הקצב לאורך כל השיר, ומדי פעם פשוט יש סטיות וצריך לתקן את זה. איך מן החומו עכשיו אחרי זה אני יכול פשוט לשנות את הקצב לאיזה קצב שמתחשק לי והשיר יעבור איתי ביחד. חשוב לזכור שיש כל מיני דרכים שונות לעשות וורפ, כל אחת מהן תיתן סאונד טיפה שונה, לדוגמה ריפיץ' ישנה את הפיץ' בעקבות הטמפו. ובמידה ורוצים לשמור על האיכות הטובה של הסאונד, אני ממליץ לעבוד או עם קומפלקס או עם קומפלקס פרו בשביל לשמור את הסאונד הכי קרוב למקור. זהו בגדול, תהנו.